היום מציינים את התאריך העברי, 25 שנה חתימת הסכמי אוסלו, זה גם 25 שנה כמובן לתנועת זו ארצנו, ו25 שנה לקריירה הציבורית של משה פייגלין, שנמצא איתנו כאן תאריך העברי. תאריך העברי, ולספרו, הנה ספר, קץ הנורמליות, שבעצם אנחנו... הבאתי עותק לכל אחד. העותק, תודה רבה. משה, 25 שנה להסכמי אוסלו, ובאמת כאילו, אתה יודע, בוא נלך לדבר הבנאלי. זה באמת, זה מה שמשיק את הקריירה שלך, את התפיסה שלך, את האספירציות הפוליטיות? ההסכמים הללו הפכו אותי לאיש ציבור, שלא ברצוני. הקמתי את תנועת זו ארצנו, ואני חייב לומר כמובן להזכיר שהצטרפו עוד רבים מאוד וטובים, אבל כתוצאה מהסכמי אוסלו. זה היה תהליך בלתי נמנע, ההסכמים האלה. כלומר, יש הרבה פעמים וקוראים לתהליכים היסטוריים. האם זה דבר שכנראה היינו חייבים לנסות אותו, או שנפלנו פה לאיזו טעות מצד הימין, מצד כל מיני גורמים, ונפלנו בפח? תרתי משמע. תראה, זרע הפורענות נמצא כבר בציונות ההרצליאנית, שניסתה לייצר פה עם נורמלי, להביא את שחיק העצמות הזה, כל הקהילות המפוזרות 2000 שנה, כבר לא מדברות אותה שפה, לא אותה תרבות, לא אותם, חלק כופרים, חלק מאמינים, חזרה לארצנו. לנרמל את עם ישראל, להפוך אותו לעם אזרחי כמקובל מאז המהפכות הצרפתית והאמריקאית, ולהשאיר את אלוהים בגלות. לכל היותר לכלוא אותו בבתי הכנסת, ואתה יודע, הציונות ההרצליאנית, כן. זה גם ניטשה בעצם, זה כל מה שקורה במאה ה-19. מה שחשוב להבין, לשאלתך, שמעון, שלעניין הזה שותפים הימין והשמאל, הימין והשמאל, הרי מה אמר השמאל? משהו צריך להחליף את הזהות הבסיסית של האמונה היהודית. כן, אז השמאל אמר שוויון, סוציאליזם, קומוניזם, כן? איזם. כן. שהוא גם יהודי, צריך לומר, בסוף המקור הוא גם איכשהו יהודי. תמיד, כן. לא, מוסר הנביאים וכו'. והימין? הימין, כן, אני מדבר על ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי. אתאיסט לחלוטין, ז'בוטינסקי. לז'בוטינסקי אתה בדיוק, כלומר, לימין אתה בדיוק את אותה בעיה, מה יחליף לנו את אלוהים? ואז זה היה הצבאיות, ההדר, ההוד, בוא נגיד את האמת, לפני מלחמת העולם השנייה, זה לא היה כזה נאמר להגיד, אני פשיסטן, זאת אומרת, מין פשיזם רומנטי כזה בשנות ה-30 הוא כבר התנער מזה, ז'בוטינסקי. נכון, אבל החולצות חומות וכו', כן? אבל מה השתנה? אנחנו גם היום נמצאים על הרצף בין חיקוי להתבוללות. הימין, הדתיים, לא מביאים עד רגע זה אלטרנטיבה. הם אומרים לא שמאל, אבל מה אנחנו מביאים? אנחנו מדברים באותו שפה של אוסלו גם עכשיו. ואני רוצה לחזור לשאלה של שמעון בהתחלה. לא, אני רוצה לשאול שאלה, נותן לך ציון יפה, אתה יודע לשאול שאלות. לא, אני רוצה לשמוע את תשובה. אבל אני רוצה להתחבר לשאלה, כי הוא לא ענה. מה ששמעון שאל, רגע, אוסלו זה צייטגייסט? כלומר, זה היה קורה, או שזה ביוגרפיה? אתה יודע, את הוויכוח ההיסטורי. האם האיש עושה את ההיסטוריה? בדיוק, האם גם לא משנה, היה שם שמיר. אז תראה. לא יודע כמה זמן יש לנו. דבר, תן בראש, כי הזמן מתקצר. תשמע, אתה יודע, חז"ל אומרים, לא עכבר גנב, החור גנב. אוקיי. אז את העכבר, כן, שמנסה לגנוב לנו את ארץ ישראל, שמנסה לגנוב לנו את הזהות היהודית, שמנסה לנרמל בכוח, זה השמאל. אבל הוא לא השם. לא עכבר השם. השם החור. אתה יודע מי הוא החור? אנחנו. החור הוא הימין. כי הימין מעולם לא סתם את החור הזה עם אלטרנטיבה. מה אתה מציע? איך משנים את השפה של אוסלו? לא, היא לא שפה. אני עוד לא בשלב התשובות, אני עדיין בשלב השאלה. אנחנו תכף נגמר הזמן, בוא נשמע. מה שהספר הזה עושה, הוא מסביר כיצד אני באופן אישי, וכל תנועת זו ארצנו, שהתפתחה למנהיגות יהודית, שנכנסה בסופו של דבר לליכוד, ומקימה בסופו של דבר המאבק נגד העכבר, כן? תורגם לאלטרנטיבה שסוגרת את החור גם באופן רעיוני. אז האלטרנטיבה מגולמת בך או מגולמת ברעיון? ברור שהרעיון הוא הרעיון של זהות יהודית רלוונטית למדינה מודרנית. אז למה אתה לא בא בתלונות? אני שואל אותך שאלה, אתה יודע מה מדהים? אנחנו שומעים על השמאל,
אני לא שומעים על הימין של ביבי, אני לא שומע על היהדות. איפה תורת ארץ ישראל שהייתה אמורה להיווצר? זה תורת ארץ ישראל. לא, אבל אתה לא מעז להיכנס בה, הרי בסופו של דבר, הרבנים שלנו, זאת אותם רבנים, שלא הצליחו לייצר פה, אני כל כך מסכים איתך. תסתכל לצלמים הם שואלים את עצמם, מה היהדות שאתה אומר זהות יהודית רלוונטית? להיות חרד"לי, להיות כזה? אז אתה יודע משהו? אתה כל כך צודק, לא נעים לי להסכים איתכם כל הזמן, אבל אני מסכים איתכם גם בשבוע, וגם שאתה אומר עכשיו, בוודאי שהחרדיות, אבל גם הציונות הדתית לא הצליחה לייצר מכל המילים הגבוהות של תורת הרב קוק וכולי, יהדות רלוונטית למדינה. ואתה יודע, תסלח לי שנחתום פה מעיד על עיסתו, ובאמת חטאתי, פשעתי בחודש אלול, בחוסר צניעות. ספר המצע של מפלגת זהות הוא קודש קודשים. הוא קודש קודשים, כי זה, וזאת ההגדרה של קודש קודשים. לקחת את התורה... משה לא קם כמשה. לקחת את התורה, לקחת את תורת ישראל, ולהפוך אותה להיות רלוונטית, כן, לצלמים האלה, לחבר את החירות האישית עם הזהות הלאומית, ולהפוך את כל הסיפור הזה למשהו שרלוונטי כאן, למאה ה-20. הם באים, הם מבינים את השפה שלך, הצלמים פה שנמצאים. רק הם מבינים, הם מבינים מה שאתה מדבר איתם, או שבבחירות הבאות הם יצביעו ליכוד ויגידו מה אתה רוצה. בתל אביב אני לא יכול ללכת 2 מטר בלי שיעצרו אותי. בהתנחלויות מפחדים, הדתיים מפחדים, רוצים להישאר בממדים של הדת, של דת הגלות. להתחיל להתקדם, להפוך את התורה שלנו לתרבות שלנו, באופן שרלוונטי... אבל איך אתה מרבע את מה אתה עושה עם ההלכה? הרי בסופו של דבר, אני יש סוגיות, אני מפחד כאילו, אתה יודע, יש כל כך הרבה סוגיות שמתנגשות. שום דבר לא מתנגש, כל מה שתשאל תראה תשובה. תקרא את המצע של זהות. אני אקרא את הספר. תקרא את הספר, תשלים עם המצע, תאמינו לי, הכל טוב, עשית פה אחלה, עשינו קפה, אבל בוא נתקדם. זאת המטרה. ברור. אבל אני שואל אותך באמת, אני שואל אותך על השאלה, כי זה מה שמעניין אותי. הסיפור הזה, הסיפור היהודי, הרי כולנו, הרי ברור שאנחנו במשבר זהות היום ונורא. במדינת ישראל נמצאת במאבק בין כזה היהודים לישראלים. שאין שבא, ואתה בא שואל, איך אתה פותח, אתה שם את החופש האישי עם הלכה שבאה ונגיד, אומרת, וחלל שבת מות יומת. נכון מחלל שבת מות יומת? ככה לפחות כתוב. אתה יודע, אני בכוונה לא ככה אני יכול לענות לך, סלח לי, לקשקוש הזה. בסדר, אבל, לא, כי... אתה מבין למה אני שואל. אני מבין למה... הפתרון הוא נורא פשוט. להוציא את המדינה מהמשחק. להוציא את המדינה מהמשחק. רוב גדול של הציבור, 80% רוצה מדינה יהודית. הרי כולנו יודעים ש80% בעד חוק הלאום למשל, ו20% צעקנים, סוחבים אותנו לעזאזל, נכון? הרוב הגדול איתנו. אז מה אתה מפחד פה מכפייה? מה אתה צריך פה חקיקה? אתה בעצם ליברטריאני, אמיתי. אם אתה מייבא כאילו בתפיסה הזאת, כמה שפחות... אני לא ליברטריאני, אני יהודי. הרעיון היהודי הבסיסי הוא חירות. החירות היא התשתית של היהדות. ובחרת בחיים. אם אין חירות, אין זכות בחירה, כדי שתהיה את רעיון הבחירה של היהדות, חייב להיות מצב חופשי. עכשיו, ברגע שאנחנו נוציא את האקדח הזה שנקרא מדינה ממרכז השולחן, ונענה אותו החוצה אל האויבים. אני יודע מה, זה שומע את הטייס אומר לנו... אחרי נתניהו, אחרי עידן נתניהו, אני מאוד... אני מבטיח לכם דבר אחד. אבל רגע, תנו לי להגיש לכם את הספר. תודה רבה. משה, תענוג שבאת, ואנחנו גם נדבר איתך וניפגש איתך בעתיד. תודה רבה, שיהיה בהצלחה בכל מקרה. תודה לכם גם שצפיתם בנו, ותודה לאורחים.